הרבה חולי סכרת מתקשים לקיים את מצוות החג של אכילת מצה ושל שתיית יין. היות ובמצה יש הרבה פחמימות ובשתיית היין כמובן יש הרבה סוכר. ולכן על פי הוראת הרופא, לפי מה שמתאפשר, אפשר ללכת לשיעור הכי קטן. במצה לאכול מספיק 20 גרם מצה ורק זית אחד, כדי שלא יהיה הרבה פחמימות. לגבי שתיית מיץ ענבים או יין, אז כדאי יין לבן, מדולל ב-49% מים, וגם זה לשים בכוס של 46 ולשתות רוב כוס, שיוצא 45 מיליליטר. יוצא שבסך הכל הבן אדם שותה יין לבן במידה של 20-25 מיליליטר, שזה מעט מאוד סוכר או סוכר, ובדרך כלל זה מותר לחולי סכרת. כל זה על פי הוראת הרופא. חג שמח.